מנסים לדחוף לעומר גרא את הכדור, הבעיה היא שרמת השרון שומרת מאוד נסוג. קראצ'יץ' משתחרר וכובש. שוב, עוד פעם, הצלבה, ברגע שיש הצלבה, השחקן המצליב יכול לחסום, טעות או שחקנים יותר טוב בהגנה, ומכבי ראשון להמשיך את מה שהם עושים מבחינתם. 1 מ-5 במשחק הראשון, 1 מ-3 בשני, ושוב מגיע קראצ'יץ' בשער שני שלו. כל פעם שהם עושים את החילוף מקומות הזה, לא מצליחים להשתלט על זה רמת השרון, כל פעם. בצד השני רמת שרון לא מקבלת כלום מהשוערים. ראשון מובילה כאן ביתרון שיא של 4 שערים. זה לא הספיק לפעמיים העונה מול רמת השרון. טוב, שרה פייגלין כבר. עבודה טובה של מירקוביץ' במרכז ההגנה של רמת השרון. שעכשיו רמת שרון בפיגור שחקן. ראשון חייבת שער בהתקפה הזאת. איזה גול נדיר של איוון קראצ'יץ', שער רביעי שלו. לחיבורים בתל אביב מול מחזיקת הגביע שרוצה דאבל. כמה זה היה חשוב להם למכבי ראשון.